הציונות נכנסת לשלב של עבודת ההווה. לתנועה יוצאת דופן כמו שלנו, השואפת לתחיית העם באופן כה ייחודי, דרושה תוכנית יוצאת דופן. חינוך עם עצום ורדיקלי. הרבה מאוד מהמקום של הבחירה להקים תנועת מחנכים, זאת אומרת, התפיסה של בובר על מורי עם, על מחנכי עם, על בית מדרש לעם, על יכולת להגיד שאנחנו מייצרים חברה שהקוד שמחולל אותה הוא קוד של חינוך, שהגרעין הקשה שסביבו היא מתלכדת היא גרעין קשה מחנך, גם בשאלות על דמותו של הגרעין הזה. זאת אומרת, איך נראה החלוץ הזה, איך נראה המחנך הזה, מה המהויות החינוכיות שהוא צריך לעמוד בהן, ביחס למפגש עם החניך, ביחס למפגש עם האחר, ביחס למפגש עם החברה, וגם בשאלה של איך נראית חברה. אתה יכול להיות בכלל לדמיין דמותה של חברה שיש לה כזה גרעין קשה שהוא לא פוליטי והוא לא תועמלני והוא לא כוחני, אלא הוא גרעין קשה מחנך. לדעתי להיות מורי עם זה, זה להיות השכבה של המחנכים שבוחרת להיות, לעמוד מול צו השעה בחברה הישראלית. זה יכול להיות כל מיני דברים. צו השעה בחברה הישראלית בתקופה שמרטין בובר מייסד את בית המדרש למורי עם, זה לקלוט את העולים החדשים, להפוך אותם לחלק מהחברה הישראלית בלי לדרוס את התרבות שלהם, ולייצר בעצם חברה ישראלית שיש לה כוח לצמוח, להתמודד, להיות דמוקרטית, יהודית ודמוקרטית. ואני חושב שלהיות מורי עם היום זה להתמודד על הסיפור הזה של דיאלוג, דמוקרטיה ושוויון ערך האדם בחברה הישראלית. המשמעות של כל המפעל הזה של תנועת דרור ישראל הוא לשנות את החברה הישראלית. ואני חושבת שמה שאנחנו עושים זה מוצאים את המשמעות כחברה, כתנועה, לחיים פה במדינת ישראל. שאפשר להגיד, כל יום בבוקר אנחנו קמים, אני מרגישה שאני קמה למלחמה, אני חושבת שהרבה מאוד מהחברים שלי בדרור ישראל מרגישים שקמים למאבק, למלחמה, על עיצוב דמותה של החברה כאן. זאת המשמעות, זה באמת המשמעות, זה יכול להישמע נורא פומפוזי, זה יכול להישמע נורא גדול, אבל לא, זה המשמעות של המעשה היומיומי שלנו, אין אחר. חברת הנוער מצפה רמון היא פנימייה ייחודית שנועדה לנוער נורמטיבי, שהמטרה להביא אותו לכאן הייתה כדי שהוא יתרום ליישוב מצפה רמון, כדי שהוא ישתלב כאן בחברת הנערים, כדי להעשיר אותה, להעצים את החברת נערים כאן במצפה רמון, שזה יישוב מאוד מאוד קטן. לכאן רצינו להביא, כן, אוכלוסייה חזקה שיכולה לתרום, ובעצם על ידי זה להתרם. יש כאן איזושהי בועה מסביב ליישוב ביחס לקשר עם האוכלוסייה הבדואית, וחלק מהרעיון זה לנפץ אותה קצת. מתוך זה נולד הרעיון של ליצור קבוצה די רצינית של חניכים, שמאוד מחויבים גם, ומתנסים בסיפור של לבוא, להגיע לכפר, להכיר, לפגוש את האוכלוסייה. כשמה שבמרכז זה הנושא של השפה, שהשפה היא מה שמחבר. גם הילדים בכפר לומדים עברית, גם הילדים שלנו קצת לומדים ערבית, ומכירים, בעיקר מכירים, וככה נותנים מילים ודימויים למה זה השכן שלי. מי הוא ומה הוא. איזה דברים אתם צריכים לבחור? אני אתן דוגמה שיהיה יותר קל, בסדר? אתם, רובכם התחלתם השנה את התיכון. כן. אין תופות, המדרסת תנאוויה. כן. הייתם צריכים לבחור לאיזה כיתה ללכת? כן. הפעילות הזאת שקיום משותף התחילה לפני בערך 13 שנה, כשהניסיון המרכזי הוא באמת למצוא איזושהי נוסחה, איך יהודים וערבים יכולים לחיות ביחד. אי אפשר למדוד את השאלה של יעילות דרך הטיפה בים, כי טיפה בים צריך לראות איזה אדוות יש לה, וזה גם דבר שנמדד בתהליך היסטורי, זאת אומרת, אסור להיות מעט וקטנים, זה מאוד חשוב, גם כתפיסה תנועתית, אבל צריך להיות, הפעם בובר, הוא מייחס את האמירה, הוא אומר
מאוד מתנגד לז'בוטינסקי שמנסה להחדיר את המושג של רוב יהודי בארץ. הוא אומר, הרוב לא מעניין, הרוב יהיה לעד פוליטי. הוא תפיסה פוליטית שבאה בכלל לעצב את התודעה בקרב הציבור היהודי. אנחנו רוב, אנחנו צריכים להיות המסות, זה מה שמשנה. בובר אומר, לא רוב, רבים, הרבה אנשים שרוצים לעשות מעשה נכון. הם יכולים להיות גרעין למציאות חדשה.